שלום וערב טוב לדוקטור שרון אלרועי פרייס, ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות. תודה שאת מצטרפת אלינו. בשמחה, ערב טוב. ערב טוב. אז ביום ראשון יחזרו ללימודים תלמידי כיתות א' עד ד', חלקם לפחות, חצאי שבוע בחלק מהמקרים, מתווה של חלוקה לקפסולות במהלך יום הלימודים, אבל התערבבות של הקפסולות הללו בצהרונים ובהסעות, אז מה ההיגיון? אז ככה, קיבלנו את ההחלטה הזאת בלב כבד, אני חייבת להגיד, אבל מתוך הבנה של המציאות של מערכת החינוך והשלטון המרכזי שבה אנחנו נמצאים. דיברנו גם עם משרד החינוך וגם עם השלטון המקומי, ואין למעשה אפשרות במדינת ישראל כיום לייצר קפסולה אחת שהילד נמצא בה מהבוקר עד סוף היום, בלי שום הפרדות של זה. אנחנו יכולים להגיע למצב שיש קפסולה של 15 ילדים, מתוכם רק 5 ילדים נשארים לצהרון, ואי אפשר לקיים צהרון בדרך הזה, זה מה שאמרו לנו אנשי השלטון המקומי. ולכן אז למה להתעקש על הקפסולות לאורך יום הלימודים, אם בצהרון עצמו ה-15 או ה-18 הופך ל-28? אז אני אסביר. העניין הוא מזעור סיכונים. זאת אומרת, באמת המצב האופטימלי זה שאותו ילד נמצא כל הזמן באותה קפסולה שלצורך העניין 15 ילדים, ורק איתם הוא נמצא במהלך כל היום. אבל הדבר הזה לפעמים לא אפשרי. ולכן אם קודם היה לנו כיתות שלמות, 30 ילדים בכיתה, ועכשיו שלוש כיתות יכלו להתערבב לצהרון, זה אומר 90 ילדים שבעצם באים במגע אחד עם השני, עצם הצמצום לקפסולה שבתוכה רק עד שלוש קפסולות יכולות להתערבב, זה כבר מוריד את זה ל-45 ילדים שיכולים להתערבב, כי כל חצי כיתה כזאת בעצם, שלוש חצאי כיתות יכולות להתערבב בצהרון, וזה לא, זה לא המצב האידיאלי. אני אומרת עוד פעם, קיבלנו את זה. את חושבת שזה יועיל? באמת, אם את מסתכלת שנייה ממעוף הציפור נגיד, ונזכיר שבגל הראשון גם הפתיחה הראשונית הייתה בקפסולות, אפילו בגני ילדים, מהר מאוד זה התמסמס. זה כנראה גם בלתי אפשרי, בטח בהינתן התנאים הבסיסיים של מערכת החינוך בישראל. אז את חושבת שזה מתווה שיעזור? היה שווה לחכות כל כך הרבה בשביל להגיע לדבר כזה? קודם כל, אנחנו לא חיכינו עם פתיחת שנת הלימודים בהתחלה, ולא חיכינו כרגע כדי להגיע למתווה. אנחנו חיכינו כדי לראות שהתחלואה יורדת, בנינו אסטרטגיית יציאה. בכל שלב אנחנו רואים איך לפתוח את הדבר הזה הכי בטוח. ונכון, אני אומרת שוב, הדבר הכי בטוח היה יכול להיות קפסולה שהילד לא מתערבב בה אף פעם, רק אנחנו מקשיבים לעמיתים שלנו מהשלטון המקומי, שאומרים הדבר הזה הוא בלתי ניתן לתפעול, ולכן צריך לצמצם נזקים, ואנחנו מקווים שהדבר הזה יעזור. כמה שאותו ילד יראה פחות ילדים, ואנחנו עושים עוד צעדים, כמו מסכות, כמו דיגום של מורות, כמו הפרדה בתוך ההסעה, עוד צעדים כדי לנסות להפחית את התחלואה. תוכלי לומר לנו בבקשה, דוקטור אלרועי, מה מתוכנן לגבי כיתות ה' ואילך? אנחנו בדיוק יושבים על הדבר הזה גם בתוך משרד הבריאות וגם עם משרד החינוך, כדי לראות איך אנחנו מדרגים אחרת את אסטרטגיית היציאה, כדי לאפשר חזרה של הלימודים כמה שיותר מהר גם לכיתות היותר גדולות. חשוב להבין שככל שהגיל עולה, הסיכון בתחלואה הולך ועולה. ולכן אנחנו צריכים לעשות את זה מאוד בזהירות. אבל לא ניתן להשאיר כל כך הרבה ילדים עובדי נוער כל כך הרבה חודשים בבית. גם לא בלמידה בזום, עם כל הכבוד. יש לזה מחיר עצום. אני מבינה, גם לי יש ילדים בבית, אני גם רואה איך מתנהלים חיי הזום, והם לא פשוטים, לא לילדים, לא להורים ולא לצוות המלמד. אנחנו מסתכלים על זה, לראות איך אנחנו יכולים בכל זאת להוסיף את הלימודים בשלבים יותר מוקדמים, לרווח אותם על מספר שלבים, ולנסות לראות איך לעשות את זה בצורה יותר בטוחה. טוב, אתם מתכוונים לדון בקבינט ביום חמישי בפתיחת עסקים בפורמט של אחד על אחד, תדונו בפתיחת מסחר וגם צימרים. ראינו אתמול את תגובתו של הפרופסור גרוטו כשהוא נשאל בוועדה בכנסת למה לא להחזיר באמת צימרים במתווה של קפסולות משפחתיות. אז מעבר לנירות ולגישה הבעייתית של הפרופסור, אז למה באמת לא להחזיר צימרים בקפסולות משפחתיות? אני חייבת קודם כל להגיד משהו. פרופסור גרוטו הוא בן אדם מקצועי ומקצוען שנמצא בחזית המגפה הזאת כבר חודשים ארוכים.
וגם לצורת השיח אליו ראוי שתהיה שיח מכבד. אני חייבת להגיד גם בכלל בוועדות בכנסת, יש לא מעט פעמים שאנחנו מותקפים בדרך כזאת או אחרת, ואני לא רואה את הטעם, אנחנו מגיעים כאנשי מקצוע. את מתייחסת בוודאי גם לאמירה של שר האוצר כץ כלפייך אתמול בדיון הקבינט, שאמר אני לא מתווכח איתך את פקידה. אני מדברת על כולם. אני חושבת שכולנו בני אדם, אנחנו בוודאי אנשי מקצוע, אנחנו מגיעים כדי להסביר, כדי לענות על שאלות, לפעמים שאלות קשות, והכל בסדר. בשביל זה אנחנו נמצאים פה. הייתי מאוד רוצה שכולם ינהגו בשיח מכבד אחד אל השני, בוודאי לפרופסור גרוטו שעומד בחזית המאבק הזה כבר חודשים ארוכים, ולא צריך לספוג את הצעקות האלה מאף אחד. אנחנו יצאנו מהסגר הזה ב-2,000 מאומתים ליום, לא 20, פי 100 יותר. אז בואו נעשה את זה בזהירות. Okay. ולכן התקיפות והאמירות, אם עוצרים רגע ומבינים מה אנחנו מנסים לעשות. ברור. יש אסטרטגיית יציאה מאוד מסודרת. דוקטור אלרואי, רק בגלל שזמננו כמעט נגמר, אני כן רוצה שתתייחסי לצימרים, ויש עוד נושא קטן שאני אשמח אם נספיק, אז בואי תתייחסי לפתיחת הצימרים באמת, והמסחר. אז הצימרים, אז קודם כל למסחר, אנחנו מתנגדים לפתיחת המסחר. אמרנו את זה אתמול בקבינט, אנחנו נמשיך להגיד את הדבר הזה. בשלב 2, כשאנחנו פותחים גם כיתות א' עד ד', גם פותחים, אנחנו קוראים לזה שירותים אחד על אחד, אבל זה המון דברים, זה קוסמטיקאים, זה ספרים, זה שיעורים פרטיים, זה המון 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 דברים שנפתחים במדרגה הזאת. על הדבר הזה להוסיף גם את המסחר, זה פשוט מסוכן מדי ועלול להביא אותנו למצב שאנחנו לא יכולים להתקדם בתוכנית. אני מזכירה לכולם שהתוכנית הזאת מתקדמת לפי מדדי תחלואה. ואם התחלואה תעלה, אנחנו פשוט ניתקע. רק דבר אחרון, יש ממונה חדש על מאבק בקורונה, פרופסור נחמן אש, ואם להסתמך על ההתבטאויות שלו בעבר, הוא מצדד גדול בסגרים, הוא אפילו יוצא נגד שקיפות ופרסום נתונים כשהם מציגים תמונה קודרת, אז זה מה שצפוי לנו בעצם עוד כמה וכמה סגרים. קשה לי לדבר בשמו, אבל אני חושבת שכולנו בצמרת משרד הבריאות, מהשר יולי אדלשטיין לכל אורך הסדרה, וגם פרופסור רוני גמזו, הפרויקטור הנוכחי, אמרנו הרבה מאוד פעמים שצריך לעבוד בצורה דיפרנציאלית. הגענו למצב שנאלצנו לסגר כללי במדינת ישראל, אבל עדיין ביציאה מהסגר ההסתכלות היא בהחלט דיפרנציאלית, ובמקומות עם שיעורי תחלואה גבוהים נצטרך לעשות פעולות ממוקדות במקומות האלה, וחלקם יהיו כמו ביציאה מהסגר הזה. סגר ממוקם, זה בהחלט משהו שידרש אם יהיה שיעורי תחלואה גבוהים. דוקטור שרון אלרואי פרייס, ראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות, תודה רבה לך, המשך ערב טוב. תודה לכם, ערב טוב.